הייתה מדריכה של עליזה מיתד. בבקשה. במסכת נידה כתוב שלושה שותפים באדם, קדוש ברוך הוא, אבי ואמו. במסכת נידה כתוב שלושה שותפים באדם, קדוש ברוך הוא, אבי ואמו. אביו מזריע הלובן, ממנו העצמות, והמוח שבראשו. אמו מזרעת האודם, שממנו אור ובשר. והקדוש ברוך הוא נותן ברוח ונשמה. הקדוש ברוך הוא שותף מלא ביצירת האדם. הוא הנותן באדם את הנשמה, מאפשרת לו ליצור, לבנות ולבחור. כשאני שותף למשהו, בעניין כלשהו, זה אומר שאני לוקח חלק, שאני שייך, שיש צד כלשהו שקשור לאותו עניין. ההורים הם אומנם שותפים מרכזיים ביצירת התינוק, אך לעתים חס וחלילה יכולה להיות מציאות שבזה תפקידה מסתיים, ביצירת הגוף. אולם הקדוש ברוך הוא אינו שותף מלא ופעיל, על בסיס יומי, ביצירת הנשמה והחזרתה לגוף מדי יום, בכל רגע ורגע. המציאות שבה הקדוש ברוך הוא שותף בחיים שלנו, היא לא בבחירתנו, היא מעצם קיומנו. אבל מה שמייחד אנשים רבים, ואת עליזה בתוכם, היה השותפות המלאה שלו בחייה, היא הכניסה אותו לכל מחשבה, דיבור ומעשה. ישנו סיפור על הרבי מאפתא, שיום אחד שמע על יהודי אחד, רבי ינקלה, שיש לו בית מרזח, וכל הברכות שאותו יהודי נותן תכף מתקיימות. החליט הרבי מאפתא למסוע ולפגוש את אותו יהודי. הגיע הרב לעיירה, לאותו בית מרזח, שבו נמצא היהודי, והחליט להתבונן במעשיו. ראה הרב לפניו, אדם פשוט, המנהל בית מרזח, שאינו ממש יודע להתפלל. כל מילה שהוא מוציא מהפה יש שגיאה. חשב הרב, אולי הוא ער כל הלילה ואומר תהילים, אך לא, הוא ממש ישן כל הלילה. גם את ברכת המזון הוא מאוד חלש ואומרת מספר מילים. תהה הרב מה בכל זאת עניינו. וראה שכאשר הוא משרת את החבר'ה השיכורים שלו, הוא עושה את זה מכל הלב, נותן להם יין, וויסקי, הוא ממש מתרכז בעבודתו כמו תלמידי חכמים גאונים הלומדים תורה. ונוסף ראה שכל היום וכל הלילה באים יהודים וגויים ומבקשים ממנו ברכה. הוא נותן יין למישהו, ובאמצע נכנסת אישה ואומרת, רבי ינקלה, אין לי ילדים. הוא אומר, יהיו לך, יהיו לך. וכן הלאה, והכל מתקיים. אחרי כמה ימים כאלה, החליט הרב שהוא חייב לברר איתו כיצד זה קורה. סיפר לו רבי ינקלה, עד לפני כמה שנים הייתי אני ואביון, לא היה לי מה לאכול, לא היה לי לשלם שכר דירה. פעם אחת אמרה לי אשתי, אתה מוכרח לקחת שותף, שותף שישקיע קצת כסף בבית מרזח, יעשה אותו יותר יפה, ואז יבואו יותר אנשים בעלי כסף. לא כמו שעכשיו באים כל האנשים הפשוטים והמסכנים שאפילו לא משלמים. בדרכי לעיר למצוא משקיע, שותף, הלכתי דרך היער. כמו שרבי נחמן אומר, אם אתה מחפש את הקדוש ברוך הוא, הולך ליער. שם תמצא אותו בין העשבים והאילנות. אז אני הולך ועושה חשבון נפש. איפה אמצא שותף? ופתאום הבנתי, אני צריך שותף בשר ודם, אדם שהיום הוא חי ומחר מי יודע, היום יש לו כסף ומחר הוא קשט את הרגל. אני רוצה שותף אמיתי. עמדתי והתחלתי להתפלל. ריבונו של עולם, אני יעקב, אני מתחנן לפניך שתהיה שותף שלי. אני מבטיח לך, אני עובד 24 שעות, חצי בשבילי וחצי בשבילך. חצי בשבילי וחצי בשביל עניים. כל מי שזכה להכיר את עליזה, הרגיש בהסכם שותפות התמידי שלה ושל הקדוש ברוך הוא. הוא היה שותף מלא בחיה, שותף מבחירה. כמעט כל שיחה הייתה עסקה בעניין הגאולה, ביאת משיח, חשיבות לימוד תורה. אני מכירה אותה בעיקר משבתות, ויכולה להעיד שתמיד בכניסת שבת הגיעה ראשונה להדלקת נרות, ומעולם לא ויתרה על שום תפילה. בבית כנסת ישבה מקדימה, עם סידור, בהירה ובאהבה. במשך כל השבת הסתובבה עם ספר פרשת שבוע בידה, וסיפרה מהפרשה. כל שבת נקראנו להציג עם הקטעים נבחרים מפרשת השבוע. לרוב היא הייתה משה רבנו, ואנחנו שאר הניצבים בסיפור. ולסיום, בפרשת השבוע, פרשת יתרו, לפני קבלת התורה, מפרש רש"י על הפסוק, ויגד משה את דברי העם אל השם. שמעתי מהם שרצונם לשמוע ממך, אינו דומה השומע מפי שליח לשומע מפי המלך, רצוננו לראות את מלכנו. תחילה העם מבקש לשמוע ישירות מהשם, ולא דרך שליח, דרך משה. והקדוש ברוך הוא נאתר לבקשתם ומסכים שישמעו ישירות, אך דרך אב ענה, וכדי שלא יראו. אך העם אינו מסתפק בשמיעת קולו של השם, ודורשים לראות את פני המלך, ורצוננו לראות את מלכנו. ועליזה הייתה שמיעה נקייה לדברי השם, שמעה ישירות, מה שאנשים אחרים יכולים לעבוד ולתקן עצמם שנים בשביל לנסות לזכות ולשמוע, היא בפשטות ובתמימות, ובכל מאודה הייתה שותפה לרצון לראות ישירות, לראות את מלכנו. תודה רבה על הדברים הנוגעים ללב. עכשיו יש עוד קטע של סרט, סרטון, שחר, ספיר דלה ויפעת זייצ'ה. ובאמת כתב ש...